קורה אנשים גם כאבים בסרטון חדש, והיום אני הולך להראות לכם את הקרבר שלי. הולך לכם מיד עכשיו. אז חזרתי אליכם חברים, והקרבר שלי פה, ממש פה, מאחורי, ממש פה מאחורי. הנה הקרבר שלי חברים. תראו את הזה, תחת צורך של פרצוף. אני רוצה להראות לכם ככה, אני רואה יש פה פרצוף. הוא מהיר, רצח, אני עושה אותו ביבודה. אני רוצה ללכת לסקייט פארק, אבל זה לא קורה. אולי צריך ללמוד עוד, זה לא כזה טוב, אני מנסה, יש לי סקייט פארק רגיל, אבל הוא לא טוב. ואני מנסה, זה מה שקרה. אז אני אחזור לכם מחר. יודעים מה? אולי נעשה חלק שני מחר בצהריים. יאללה. ואני רוצה לבקש מכם טובה אחת. ללחוץ על הכפתור של הלייק. קייטבוק, מה אתה אומר? צריכים ללחוץ לי על הלייק? הנה הוא אומר כן. תלחצו על הלייק אם אתם רוצים קרבר. תלחצו על הלייק, תאמרי לאבא שלכם, אתם רוצים קרבר. קרבר יודע על טאבר. יאללה. ולוג שני, מחר, לא לשכוח. יאללה, ביי.